אז שלום לכולם, ואיזה כיף שאני מקליטה לכם ומצלמת לכם סרטון סופר משמעותי במיוחד עכשיו לתקופת החופש הגדול. בעצם הנושא של היום הוא נושא שנוגע בכל משפחות הקשב, בכל ילד שסובל מהפרעת קשב, ולא רק, אלא גם הורים שסובלים בעצמם או שהם מאותגרי קשב. אז בואו נצלול ישר. הנושא שלנו להיום הוא איך התזונה בעצם של הילדים שלנו ושלנו משפיעה באופן ישיר על הקשב. זה נושא שתמיד כשאני מדברת עליו אני וג'ויס מציגות אותו, אנחנו מקבלות אין סוף שאלות וכאלה שיתופים שבאמת משקפים לנו את האתגר שנמצא סביב הנושא הזה בעצם. נכון, לא קל, נגדיר את זה ככה, עם תזונה, ובמיוחד עם תזונה לילדי הקשב. ובעצם חשוב לי לפתוח ולהגיד שבעצם בזמן שאנחנו הופכים להיות הורים מודעים להשפעת התזונה על הקשב באופן ישיר, זה מוביל אותנו לחפש את הפתרונות ולעשות את השינויים הקטנים שמאוד משפיעים, כי בעצם כל ילד וכל אדם שמאותגר קשב חווה את הדברים האלה שאני רוצה להגיד לכם עכשיו, או להסביר עליהם עכשיו. בעצם כולנו כבני אדם, המוח שלנו ניזון על פחמימות, ניזון על בכלל הפחמימה, על אבות המזון הבסיסיים, ומקבל את מקור האנרגיה שלו מפחמימות. וכשהמוח מאותגר, אז או המוח עייף ולא מקבל מספיק פחמימות, הוא מתקשה לעשות פעולות שהן בסיסיות, וזה מה שקורה בעצם במוח של ילדי הקשב ואנשי הקשב. המוח שלהם עובד יותר מהר מבחינה פיזיולוגית, כביכול מבחינה מולדת, וככה הוא צריך יותר אנרגיה, וכדי לקבל את האנרגיה הוא באופן אוטומטי מחפש יותר פחמימות ומיתוקים, ובכלל כל פחמימה שהיא כביכול מהירה וזמינה. עכשיו, למה זה קורה? שוב, כי המוח של ילדי הקשב דורש יותר אנרגיה, וככה הגוף באופן אוטומטי שולח אותם ואותנו כביכול לחפש יותר מיתוקים וממתקים ופחמימות באופן כללי. אז נכון, זה נכון גם לילדים, כביכול לכל הילדים, כל הילדים העדפה שלהם יותר על פחמימה ועל מיתוקים וממתקים, אבל חשוב לציין שאצל ילדי הקשב זה עוד יותר חזק ועוד יותר בולט, כי המוח שלהם גם כך עובד בצורה שהיא כביכול במהירות יותר גדולה ובצורה שהיא קצת שונה, ולכן זה מה שגורם להם לחפש ולצרוך יותר מתוקים ויותר פחמימות. עכשיו, אצל ילדים רגילים נגדיר את זה ככה, או ילדים שהם לא סובלים, לא מאותגרי קשב, הצריכה של פחמימות ומתוקים נובעת ממקור אחר, ולא ממקור כביכול פיזיולוגי. גם אצל ילדי הקשב כביכול זה יכול גם להיות מושפע מאלמנטים אחרים, אבל בהחלט זה גם מושפע מהדבר שהוא הכי בסיסי, שהמוח דורש יותר אנרגיה. עכשיו, בזמן שאנחנו הופכים להיות מודעים לזה, ומודעים גם להשפעת הצריכה של הפחמימות ושל המתוקים והממתקים על הקשב בכלל ועל הגוף, אז אנחנו יכולים לכוון את זה בצורה אחרת. כי בעצם, אוקיי, עכשיו הבנו שהילדים, המוח של ילדי הקשב ואנשי הקשב דורש יותר אנרגיה, אבל באותו זמן גם יש האנרגיה כביכול שהיא מגיעה מפחמימות, משפיעה באופן ישיר על הפעילות הפיזיולוגית, משפיעה באופן ישיר על האנרגיה, כביכול המזון שנכנס לגוף שהוא פחמימתי או מתוקים וממתקים, מעלה את האנרגיה במהירות, ואחרי פרק זמן קצר מוריד את זה במהירות, ואז זה יוצר מין גל או מין שינויים חדים ברמות הסוכר, וזה עוד יותר משפיע על הקשב ועוד יותר משפיע על הריכוז ועל התפקוד ועל ההתנהגות ועל כל ההתנהלות סביב ההתנהלות עם ילדי הקשב.
והתפקוד היומי שלהם. אז זה לא רק שהגוף דורש יותר אנרגיה, אלא זה גם השפעת המזון שהילד אוכל וצורך על ההתנהגות, על התגובות, על הקשב והריכוז כאילו עצמם. אז בזמן שאנחנו מבינים שזה כאילו אחד משפיע על השני, זה לא רק אוקיי, הילד סובל מהפרעת קשב או מאותגר קשב והוא דורש יותר פחמימות, אז אוקיי, צריך לספק לו את הדרישה הזאת, אלא צריך להיות מודעים גם להשפעה שקורית אחרי שאוכלים את הפחמימות והמתוקים והממתקים באופן כללי. ופה נכנס המקום הזה של אוקיי, כמה חשוב לנו להיות קודם כל מודעים לדבר הזה, ואחרי זה להבין לאן אנחנו רוצים לכוון את זה. עכשיו, לכוון את זה, זה עולם ומלואו, כן? זה יכול באמת, אנחנו יכולים לקחת את זה לפר ילד, כאילו מה הילד אוכל, ופר האתגרים שלו, או לשנות את הדברים הבסיסיים שבאמת מבחינת התזונה, כביכול העוגנים. להטמיע אותם כדי שזה באמת ישפיע על הגוף של הילד. עכשיו, משהו אחד, עוגן אחד שאני יכולה באמת, מה שנקרא רגל אחת לתת לכם, אותו כטיפ, זה עוגן של הסיבים תזונתיים. בזמן שהילד צורך מספיק סיבים תזונתיים שנמצאים בפירות, ירקות, דגנים מלאים, קטניות, כביכול הסיבים תזונתיים מאיטים את כל התהליך של הספיגה של הסוכר בגוף, ומסייעים יותר לתחושה של שובע, וככה יש פחות או יותר האטה בתהליך או בכמות הצריכה של המתוקים ושל הפחמימות. אבל שוב, זה כאילו זה הבסיס. מעבר לזה יש מלא מלא עוגנים, שאנחנו כמובן מדברים עליהם במועדון שלנו וגם מדברים עליהם בתוכנית ההיברידית שלנו, שבעצם הנוסחה לקשב, שבה אנחנו באמת נותנים את המענה המלא. אבל שוב, אם אתם עכשיו ממקור של הורים שמקשיבים, הדבר הראשון שהוא הכי חשוב, הצעד הראשון שהוא הכי חשוב ובסיסי, זה קודם כל להיות מודעים לזה, להיות מודעים לשני הצדדים של המטבע, של אותו, כאילו אותו נושא, של אוקיי, המוח של ילדי הקשב צורך יותר או דורש יותר פחמימות ומתוקים, אבל מצד שני זה גם משפיע על ההתנהגות ומשפיע על ההתנהלות, כי זה בעצם יכול להוביל או מוביל לשינויים חדים ברמת הסוכר. ואם אנחנו רוצים לעשות, כאילו מעבר לזה, רוצים לעשות צעד ראשון כדי להטמיע את זה, ואני ממליצה לכם מאוד להטמיע את זה, להתחיל ליישם את זה, במיוחד עכשיו בחופש הגדול שכולם נמצאים בבית, אז להטמיע יותר צריכה של סיבים תזונתיים שמגיעים מפירות, ירקות, דגנים מלאים וקטניות, שזה הבסיס שעוזר כביכול למוח ולמערכת העיכול להיות מכוונים ולהיות באמת בהשפעה ובהלימה אחד עם השני. ופה אני רוצה באמת להגיד לכם שתתארו לכם באמת שיש קשר ישיר בין מערכת העיכול שלנו ובין המוח שלנו. כביכול יש מין סולם שהוא מחובר. עכשיו, כל מזון שנכנס לגוף, מעבר למתוקים ופחמימות, כל מזון שנכנס לגוף למערכת העיכול ומתפרק משפיע באופן ישיר על המוח. למה? כי יש את הסולם שהוא מחבר בין שניהם, אנחנו כביכול כל מזון שנכנס לגוף, אנחנו לא יכולים להפריד אותו ולא לגרום לו להשפיע על הסולם הזה. וככה כאילו תתהלכו עם זה, או תחשבו על זה. כל מזון שהילד אוכל, וכל מזון שאתם אוכלים במיוחד עם הילד או אתם מאותגרי קשב, כל מזון משפיע על המוח כפול 2. כביכול, הבן אדם הרגיל שלא מאותגר קשב, כל מזון שנכנס אליו משפיע עליו, אבל לא באופן שהוא בולט, כמו אנשים וילדים מאותגרי קשב, ששם ממש ההשפעה היא יותר גדולה ויותר בולטת, היא יותר עמוקה. ולכן כל מזון שנכנס לגוף משפיע באופן ישיר על המוח, משפיע באופן ישיר על ההתנהגות, משפיע באופן ישיר על התפקוד, על בכלל הביטוי, וגם כמובן על הקשב והריכוז עצמם. אז לכן כל מזון, אם אנחנו באמת, אם אני מסכמת את הנושא, אז אם אנחנו
מתייחסים לכל מזון כמזון משפיע, אז באופן ישיר אנחנו באמת יכולים לכוון את הילדים שלנו למקום, לבחור בתזונה בצורה שהיא יותר בסיסית ויותר טובה. ואם כבר אני מדברת על תזונה בסיסית, מומלץ מאוד ש70% או אפילו 80% מהתזונה היומית של הילדים וגם שלנו, במיוחד אם אנחנו מאותגרי קשב, שתהיה מבוססת מזון בסיסי. מה זה אומר מזון בסיסי? מזון שמגיע מהטבע, כלומר לא עבר תהליך תעשייתי. וככל שאנחנו צורכים יותר מזון שהוא בסיסי, ככה הגוף שלנו מקבל יותר את אבות המזון שהוא צריך מבחינת ויטמינים, מינרלים, חלבונים, שומנים, פחמימות שהן מורכבות, וככה הציר הזה שנמצא ומחבר בין המוח למערכת העיכול, הופך להיות יותר נקי, וכמובן משפיע יותר על הקשב והריכוז ועל הפעילות של המוח. כאילו, זה הכי בסיסי. עכשיו שוב, אני אגיד את זה, הנושא הזה זה עולם ומלואו. הנושא הזה, אנחנו יכולים באמת לדבר על זה לא סרטון אחד ולא פרק אחד, אלא פרקים שלמים. אבל בזמן שאנחנו מבינים את הבסיס, בזמן שאנחנו מתחילים להתייחס לתזונה שלנו כתזונה או תומכת או מעכבת קשב ומעכבת פעילות המוח, או תומכת בפעילות המוח, ושוב באופן כללי כבני אדם, ובמיוחד אם סובלים מהפרעת קשב, אז אנחנו בהחלט יכולים להתחיל להתייחס לבחירות שלנו בצורה אחרת ולבחירות של הילדים ממקום אחר. כמובן שהפתרון ההתחלתי נמצא בכמות הסיבים תזונתיים שהילדים אוכלים וגם אנחנו אוכלים, וכמובן נמצא במודעות, שהמודעות מובילה לתחילת השינוי. אני ממש מקווה שלקחתם מהפרק הזה את התובנות ובאמת תתחילו ליישם את הטיפ הזה, טיפ להוסיף יותר סיבים תזונתיים לתזונה היומית שלכם ושל הילדים. כמובן שאם יש לכם שאלות ואם יש לכם נקודות, תובנות, דברים שאתם רוצים לשתף אותנו, אתם יותר מוזמנים לעשות את זה בקבוצה, קבוצת מעצימים. כמובן אם אתם עדיין לא נמצאים שם, אז זה הזמן להצטרף. וזהו, שיהיה לכם המשך יום מקסים, ניפגש בפרק הבא, ועד אז הרבה בריאות וקשב וריכוז, והכי חשוב חופש גדול, נעים ומהנה. ביי ביי.